מחלוקת על הבת המינים של סוכות. למה? מה זה הבת המינים? מה העניין של הבת המינים? אתרוג זה אחד המינים, לולב זה המין השני, הדס זה המין השלישי והערבה זה המין הרביעי. כתוב כך, כל אלה לדעת מינים כתובים בסוג אחד, הם יודעים זה מזה, אבל כן, כל ארבעת המינים צריכים להיות נעים ומודרים, על דרך שגבר לכמה. כפות תמרים הם ענפי אילן שגדלים בו תמרים כשתברו גדולים שהתקשו על המשלה, והתרחקו מכאן לכאן, רחוק מן השדרה, אלא שיהיה כמו שביט, כמו וואנסטיק, כמו פתחה אחת. הוא הנקרא לולב, וענף עצבות הוא הדס שעליו חופים את עצות, ועתיו התבררו לכמה, זה המשלה דורה כהקדמה. אני רוצה להסביר לכם, לפי עניות דעתי, מה זה ארבעת המינים. פירוש שלי, מה זה ארבעת המינים. על האתרוג כתוב, פרי עץ הדר, יופי, ביוטי. האדם הוא היחידי בעולם שיש לו את התכונה הזאת של יופי, אסתטיקה. לכן הקדוש ברוך הוא ברא בעיניים שלנו עוד 7 מיליון רצפטורים כדי שנראה את כל הצבעים של הקשת. יש בעלי חיים, הדבורה למשל רואה צבעים שאנחנו לא רואים אותם. אבל לראות את כל הצבעים של הקשת רק בן אדם רואה. למה? כדי שישתמש בחוש האסתטי שלו לקדוש ברוך הוא. אותו דבר זה התמר. כפות מרים, אמנם זה לולב, אבל כפות מרים, אנחנו קוראים לזה כפות מרים. מה זה כפות מרים? תמר. התמר זה פרי טעים מאוד. גם בריא וגם טעים מאוד, תמר. זה מסמל את האדם. לאדם יש בלשון נקודות טעם שאין לבעלי חיים פה. יש בעלי חיים שאוכלים זבובים, יש בעלי חיים שאוכלים דגים, יש בעלי חיים שאוכלים אפילו נחשים. יש בעלי חיים שאוכלים דונג של הדבורה, את הדונג, את הווקס של הדבורה. אבל אין בעל חי שאוכל כל המינים בעולם. אפילו הדוב שאוכל ירקות ובשר והכל, אבל הוא לא שם מלח, הוא לא שם סוכר, ולא קקאו, ולא קפה, רק האדם. למה? השם שם לנו בפה נקודות טעם, תסגרו את הדלת. נקודות טעם שאין לאף בעל חי כל כך הרבה נקודות טעם. זה הדבר השני שאדם מיוחד בו. דבר שלישי זה הריח. הכלב מריח פי כמה מאיתנו, אולי פי מיליון. אבל לא תראה אף פעם כלב ששם בננה בתי. רק אנחנו בני אדם עומדים ושמים פרפיום. הכלב לא שם פרפיום. לא מעניין אותו. הוא יודע על מה הריח של כל דבר מה זה, אבל זה לא אומר לו כלום. ריח טוב, נעים, זה רק אדם. אתה יכול לראות בפח אשפה שיש ריח לא נעים, אתה תברח משם, הכלב יבוא לאכול שם. מה זה ערבה? זה האצבעות. זאת אומרת, האף שלנו זה אף אחר מכל הבעלי חיים. האצבעות שלנו, אתה יכול לעשות עם האצבעות כמו הרבה מאוד תנועות, לכתוב, לתפור, לעשות. רק אדם. הערבה זה חומר גלם. הערבה זה לא דבר שלא ריח, לא טעם, לא יפה במיוחד, זה לא אסתטיקה, אבל הוא מלמד אותנו דבר גדול, את האצבעות שהאלוקים נתן לו, את היכולת יצירה, פרודוקט. אדם יכול לקחת חתכת עץ ולעשות מזה נייר, חתכת עץ לעשות מזה כיסא, שולחן, יכול לעשות מזה הרבה דברים. זאת אומרת, 4 דברים שאדם מיוחד בהם מול בעלי חיים, את כל זה אנחנו מקדישים לקדוש ברוך הוא. זה 4 המינים לפי עניות דעתי. מהם 4 המינים? 4 המינים זה 4 הכוחות המיוחדים של האדם מול הבעלי חיים, שאת כל זה אנחנו נותנים לאלוקים. את החוש האסתטי זה הראייה דרך העין, ואת החוש הטעם. יש מצווה לאכול כל דבר, אתם יודעים שיש מצווה לטעום פרי חדש. אנחנו, מה זה שחיינו? למה אנחנו מברכים שחיינו על פרי חדש? אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שיש לנו הזדמנות להכיר את האלוקים מחדש. עוד פרי חדש, מסתכלים על הפרי, איזה יופי זה הפרי, כמה טעים, כמה ויטמינים יש בו. תודה לאלוקים. לכן אנחנו אוכלים את כל המיני פירות, ולא רק פירות, אוכלים בשר, אוכלים דגים, אוכלים הכל.
אז זה לא מספיק, אנחנו לא מסתפקים באכילה טבעית, אנחנו מבשלים, צולים, מתגנים, כל מיני צורות של אוכל, מוסיפים מלח, מוסיפים סוכר. למה? כדי לראות את החסד האלוקים שפרוס על כל הבריאה כולה. אותו דבר גם בריח טוב, נעים. והיצירה, אלה המאורות הדברים. הראשון שבשולחן ערוך זה הלולב. למה משמיים סיבבו שהמין הראשון יהיה לולב? בתורה כתוב לקחת הרבו עץ הדר, או תאתרוג קודם. למה הלולב הוא הראשון? אני אגיד לכם מה שאני חושב. זה לא הכרחי שאני צודק, אבל ככה אני חושב. מדוע לולב? האתרוג יותר חשוב לכאורה. האתרוג מה הוא? גם, יש לו גם טעם, גם ריח, גם תורה, גם מעשים טובים, והכי טוב. אבל אני לוקח את הלולב ראשון, ואנחנו אומרים, הלכות לולב, לא הלכות אתרוג, הלכות לולב העיקר. מתחיל עם הלולב. מדוע? אנחנו מברכים אשר קידישנו במצוותיו וציוונו על נטילת דלת מינים. ככה אנחנו מברכים? לולב. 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 למה? למה אנחנו לא מברכים דלת מינים? למה לולב? למה? הלולב מחבר את זה הסמל של האחדות. האתרוג אמנם הוא צדיק, אבל הוא בצד. נכון, צריך לשים את האתרוג גם על יד כל ארבעת המינים. אבל הוא לבד. הלולב הוא המחבר. מי שמחבר את עם ישראל זה הכי חשוב. הוא מחבר את הערבה על ידו ואת האתרוג ואת הדסים על ידו. קשור. הלולב זה חשוב. הוא מסמל לנו. חז"ל אומרים בגלל שהוא גם בולט. הכי גבוה מכולם. לכן מברכים על הלולב. אבל אני חושב שיש כאן את הנקודה שגם אני אומר לכם. הוא מחבר. ולכן זה הכי חשוב. זה הסמל שלנו, כי חז"ל אומרים ככה, אתרוג זה הצדיקים הגמורים, לולב זה רק תלמידי חכמים, הדס זה הצדיקים שעושים מעשים טובים, והערבה, ערבה זה מלשון רבה. אפילו רשם, למה יש שתי ערבות? אני חושב שלמה יש שתי ערבות? אחד זה כנגד הבר, איגנוער באנגלית, שלא יודע כלום, עם הארץ. ואחד, ערבה זה מלשון רבה, פלוחה נטלי, ברוסית, כן? פלוחה. פלוחה, רשע, אפילו רשע. נכון. אז זאת אומרת, לכן יש שתי ערבות, יש אחד עם הארץ ואחד שאין לו מעשים טובים. לכן שתי ערבות. זהו הקדמה למצווה, ולכן חשוב לנו שהמצווה תהיה בשלמות, כדי שנבין את החשיבות. הרב הירש אומר שהדלת מינים זה ניגוד לסוכה. בסוכה כתוב כל האזרח בישראל ישבו בסוכות. רואים ישראל לשבת בסוכה אחת, כולם ביחד בסוכה אחת. רואים ישראל לשבת בסוכה אחת כולם. זה השותפות. דלת מינים ולקחתם לכם פרטי, פרייבט צריך להיות, לכל אחד לבד. זאת אומרת, יש לאדם תפקיד כפול. אדם יש לו תפקיד ציבורי ותפקיד פרטי. ואני אראה לכם בכמה מקומות את העניין הזה. דבר ראשון, הציצית. מה זה ציצית? קשרים, ביחד. אחר כך צריך להיות פתילים, נפרד, תפריד אותם. זה הפרטיות וזה השותפות. תפילין של יד, והיה לך לאות על ידיך ולא לאחרים. זה פרטי, אתה מכסה את היד. תפילין של ראש, וראו כל עם הארץ כשם השם נקרא לך ירוקה. זה בשביל העולם, אפילו בשביל העולם. זאת אומרת, לאדם יש עבודה כפולה, פרטיות וכלליות. אותו דבר גם אלול. אני לדודי, אני. הכל תלוי בי. והדבר השני, מה זה אלול? איש לרעהו מתנה בי, אתה לא יכול להישאר לבד. אתה חייב להיות שותף עם הכלל ישראל. אם אתה רוצה להינצל ביום הדין, איך אתה ניצל ביום הדין? אם אתה איש שרבים צריכים לו, אתה מזכה את הרבים, אתה לא דואג רק לעצמך, אתה דואג לכלל ישראל. ולכן גם התפילות של ראש השנה, מה הן?
מלוך על כל העולם כולו בכבודך. אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא לא רק עליך, אלא על כל העולם. אבל אסור לשכוח את עצמנו. קודם כל להמליך אותו עלינו. אבל אחר כך צריך גם להמליך אותו על העולם כולו. וככה זה בהרבה הרבה מדברים בעולם, במצוות. אדם צריך לדעת את העבודה הכפולה שלו. גם בסוכות יש לנו עבודה כפולה. מצד אחד אבל כתוב סוכות, כל האזור בישראל אומרים חזר לרואים ישראל לשבת בסוכה אחת. כל עם ישראל ביחד. ואחר כך יש את הדלת מינים, אשר אביר שם לב, בגלל שזה להיות לכם, שלכם, דווקא לך. למה דווקא לך? כי אתה צריך גם את הפרטיות שלך לשמור. וזה חשוב מאוד לדעת, שכל אדם ואדם יש לו נקודה פרטית שהוא תורם לעולם. הוא חייב לשמור על הייחוד שלו. הקדוש ברוך הוא נתן לכל אחד כישרונות מיוחדים, תפקיד מיוחד. הוא צריך לנצל את זה, לא לוותר על המיוחד שבו. זה מסוכן מאוד בעולם שלנו. בעולם שלנו אנחנו הולכים להיות כבשים בעדר. סטדה, כן. פלק. אנחנו נקווה עד עדר. אדם צריך להיות תמיד מקורי יחיד גם כן. כשאדם הראשון נברא לבד. כדי שאדם ידע בשבילי נברא העולם, כל אחד ואחד יש לו תפקיד משלו, לא לוותר על התפקיד שלו. כשאדם נמצא בתוך חברה, אז יש בעיה. אדם רוצה להיות חלק מהחברה, אז הוא לפעמים שוכח את הפרטיות שלו, את המיוחד שבו. זה אסור. זה הדלת מינים שלומדים אותנו. כל אחד ואחד יש לו גם את הנקודה הפרטית שלו, שעל זה הוא צריך לשמור. עכשיו נלמד קצת את ההלכה של לולב. יש כל מיני סוגי כפות מרים. יש בלולב שני מינים. אתם יודעים, עץ התמר יש זכר ונקבה. הנקבה נותנת פירות, הזכר נותן את הפולן. השאלה אם אנחנו יכולים לקחת לולב מזכר, אין לו תמרים. פסק הלכה כן, לא צריך להיות דווקא נקבה, מין תמרים, לא צריך להיות דווקא עץ של תמר, עץ זכר מספיק. זה דבר שנקבע להלכה, שמספיק עץ תמר, זה דבר ראשון. דבר שני, מה נקרא תמר? יש היום בעולם, בעיקר באיים הקנריים, עץ תמר שנותן פירות לא טעימים. דקל קנרי זה נקרא. זה נותן עלים יפים יותר. זה עושה, העץ תמר שנותן פרי שאוכלים, זה צומח ככה ענפים. אז לגנות נוי רוצים לקחת את הקנרי, כי זה יפה, זה עושה ככה. הענפים שלו גודלים בצורה כזאת. אבל הפירות שלו הם לא פירות שאוכלים אותם. האם זה נקרא לולב או לא? וזה יש מחלוקת גדולה. בדרך כלל אנחנו משתדלים לקנות לולב של עץ התמר ולא לא תמר קנרי. קנרי אנחנו חוששים שזה לא נקרא אתרוג, לולב, כמו שלימון, שזה דומה לאתרוג, זה לא נקרא לימון, אתרוג. זה מינים דומים, אבל זה לא אותו דבר. גם פה, או שזה נקרא מין אחד, זה מחלוקת, זה לא דבר פשוט. אני לא יודע איך המדע מסתכל על זה, איך הבוטנים מסתכלים על מבחינה מדעית, אם העץ הקנרי הוא נקרא תמר בשפה המדעית. מילה הסבירה שלו. מה? הפירות לא טעימים, מילה הסבירה שלו. לא, לא, גם זה גדל בארץ וזה לא טעים. זה לא, זה גם שונה. יש כמה דברים שונים, הגזע שלו הוא צורה אחרת. אתה מחזיק לולב, זה ישר ועומד כמו מקד. אתה מחזיק לולב קנרי, הוא מתעכב כמו נחש. הוא רך מדי, וגם העלים שלו יותר צפופים. יש כל מיני שינויים. אז אנחנו משתדלים להיזהר מאוד לא לקנות קנרי. איך אנחנו יודעים אם קנרי או לא קנרי? הדבר הראשון זה, אם אתה מחזיק אותו למטה והוא מתכופף לך, אז אתה צריך לדעת שאולי זה קנרי. גם כן העלים שלו הם קצרים יותר והם צפופים יותר. וזה גם יוצר כמו ספייס, כמו שדרה, צורה, אתה מסתכל מאחורנית,
אצל הלולב הרגיל זה ישר כאילו מקל, אתה לא רואה, שם זה כמו בולט, כמו עצמות של השדרה, של הספייס, של השדרה. זה דבר שני. דבר שלישי, זאת אומרת, העלים קצרים יותר, הרבה יותר קצרים מהלולב. לולב העלים הם כאלה יכולים להגיע לגורך כזה, והקנרי זה בדרך כלל העלים כאלה רק. אז לא לקנות קנרי, לקנות רק לולב. עכשיו, מה עוד אנחנו מקפידים בלולב? אנחנו מקפידים בלולב, דבר אחד, יש לי בעיה אמיתית. יש שני סוגי לולבים שציים בעיה. לולבים אל הריש הם לא לולבים טובים. הם גדלים לא ישר. העלים האחרונים שלהם הם מקופפים. אני ראיתי אצל העבודה שהוא יכשיר אותם. הייתי אצלו, ראיתי שהוא מכשיר אותם, אני לא אוהב אותם. כי זה, אנחנו חוששים מלולב כפוף, שזה פסול. נכון, זה מתיישר אחר כך, אבל זה כפוף, זה לא ישר. אני לא אוהב אותם, אני מעדיף מאוד לא לקחת אותם. זה אחד, דבר ראשון. דבר שני בלולב שבעייתי, זהו הלולב ששרוף הקצה, נהיה לבן. השפיצים של הרבה לולבים, הם, אם זה חום זה לא נורא, אבל לפעמים זה כבר נהיה לבן, וזה נשבר מהר מאוד. לדעתי זה נקרא כאילו כבר שרוף, השפיץ שרוף, זה כאילו, כאילו זה נחתף. את שני הסוגים האלה לא הייתי לוקח. עכשיו יש עוד שאלה, איזה לולב כדאי לקנות? לולב סגור או לולב פתוח? לולב סגור, יש הלולב, לפני שהוא נפתח, יש עליו קרום. בשפה של הרחוב קוראים לזה קורא, ביידיש, קורא. קליפה חומה שמכסה. האם אני יכול לקנות לולב סגור ולסמוך על זה שזה קשר? כך אומר הסבא של הרב הורביץ, היה ארוך לנר. אחד מגדולי ישראל היה ארוך לנר. הוא פוסק, אומר, תקנה, אתה יכול לקנות לולב סגור. אבל יש בעיה קצת עם הנענועים. אז מה אני עושה? אני קונה לולב סגור, אני פותח למטה כדי לנענע שהעלים יזוזו, אני פותח למטה. משאיר למעלה סגור ופותח למטה. זה תלוי בעיקר אם זה חזק. הטיפה החומה חזקה או לא, אם היא לא חזקה היא נופלת, מידינו מהר נופלת, היא לא תוכל לעזור אותו ככה. ואז עדיף, פתוח, אז אתה יכול לראות שזה בסדר. הלולב, כמה שאלות יש. אחד מהשאלות הוא, אם העלים העליונים, זה נקרא התיומת, עלי האמצעי שזה התיומת, לא גודל בפנים, הקרה לא נכנס בפנים ופותח אותו, עושה אותו לעמק. פותח אותו ככה, יש פוסלים אותו. אז אם זה פתוח, אתה יכול לראות שזה שלם. זה דבר אחד. דבר שני, לפעמים העלים, העלי האמצעי, אתם יודעים שכל עלי של לולב הוא כפול. אתה פותח אותו, זה עלי מקופל. נשים מזה את ה... אז יש ככה, שזה לא גדל עד הסוף. לא גדל עד הסוף, זה כבר שאלות. אם זה כאלה, אני סבור שבדרך כלל קצת זה לא מפריע. או הפרש הקטן הזה זה לא נחשב כהפרש. מה שזה לא בדיוק אותו דבר. זה לא נקרא שגדל בחד רוצה. אבל גם לפעמים זה צר. חצי צר, חצי רחב. אז אם זה מכסה את הרוב, זה מסתבר שזה קשר. רק עם מאוד צער, זה משונה כבר, זה לא נורמלי. למה הרב אליישיב הכשיר את הזיגזג, את הלולבי זיגזג, כי באל הריש כמעט כולם ככה, זיגזג, הם גודלים זיגזג, אז זה נקרא טבעי. למה? זה טבעי, כי ככה הם גודלים, זיגזג. השפיץ שלהם הוא לא ישר. עכשיו, מה זה הסיבה שגודל ככה? מה הסיבה שגודל? זה צריך לשאול אגרונומים, אני לא יודע. יש לולב מיוחד שקוראים לו דרי, הוא ירוק כולו, זה הלולבים היפים יותר. אני לא יודע מאיפה מביאים אותם, אבל אני יודע שבשוק מוכרים אותם ביוקר יותר, הם ירוקים לגמרי ויפים יותר, קוראים לזה לולבי דרי. זה מה שאני יכול לומר לכם על הדברים הללו. זאת אומרת ככה, אם אתה רוצה לדעת
אם הלולב שלך הוא חשש שזה אולי כנרי, אז תדע לך, אם הוא בא מעמק הירדן או מבית שען, שמגדלים תמרים, אז הוא בסדר. אם הוא בא ממרכז הארץ, ששם מגדלים את זה ליופי, שם מתחילים הבעיות. אז אתה תבדוק את זה, אם אתה לא יודע אם זה לולב או כנרי, תסתכל, רשת כל הקנרי הרבה יותר, יותר הרבה מהלולב שלנו. זה גם כן תוכל לראות, אם הוא לולב הווה, תחזיק אותו ישר מלמטה, ותראה שהוא לא מתננה עליך, כמו נחש, כשאתה עושה אותו ככה, אתה רואה שהוא לא נשאר ישר כמו מקל, אלא הוא מתכופף, אז תחשוב שזה הקנרי. זה הדבר שאני יכול לומר לכם באופן כללי. עכשיו כדאי לראות את השולחן ערוך קצת. השולחן ערוך מדבר על כל מיני שאלות. השנה זה דורייתא. דלת המינים דורייתא, זה לא שבת. ולכן יש להחמיר יותר. לא לקנות מילדים. ילדים, זו שאלה גדולה אם יכולים למכור. ילד לפני בר מצווה לא יכול למכור. אפילו ילד אחרי בר מצווה, נער, לפני שגדל זקן, לא כדאי לקנות בדורייתא. כיוון שהשנה זה דורייתא, צריך להיזהר ממי קונים. והכישלון הכי גדול בערבה, ואולי יש בזה סמליות, סימבוליקה, אני מרגיש. כי אנחנו מזרזלים לפעמים בערבה. אמרתי לכם שאנחנו הולכים על הלולב, למה? כי הלולב מחבר. אבל אנחנו מזרזלים באנשים הפשוטים, הרבה פעמים אנחנו מזרזלים באנשים, במיוחד עם חילוני וכדומה. אז הקדוש ברוך הוא גורם שהדלת מילים שלנו נפסלים. איך? קונים את זה מילד. קונים מילד, ילד לא יכול לקנות. אז יש בה סימבוליקה, שהקדוש ברוך הוא אומר, אתה קנית את רוק ב-400 שקל, אבל זה פסול, כי הערבה שלך לא טובה. אתה, אל תהיה צדיק רק לעצמך, אתה צריך לחשוב על הערבה גם כן. אני שעה שעבר קנתי ילד מחר מחוץ לבית כנסת. מה? שעה שעבר ילד מחר מחוץ לבית כנסת. זה רק יום טוב שני אפשר, לא ביום טוב ראשון. אז אני אומר שיש כאן סימבוליקה, תשמעו טוב מה שאני אומר לכם, הקדוש ברוך הוא אומר, הערבות שלכם פסולות, אם אתם לא מכבדים אותם אז זה לא טוב. אז הדלת מינים שלכם פסול. כל המטרה של הדלת מינים, לחבר את כולם ביחד. אם אתה לא חושב לחבר את כולם ביחד, אז אין לך רבה, אז הפסול דלת מינים. אחרת, תחשבו טוב מה שאני אומר, כתוב דבר, אני אומר לכם דבר עמוק מאוד, מה שקדוש ברוך הוא גם מגלגל. איך זה קרה שדווקא ברבה אנחנו נכשלים? הכישלון של דלת מינים הוא בעיקר ברבה. בגלל המחיר הזול. בגלל שזה זול והילדים יכולים לטפל בזה. כן, אבל בואו נבדוק מה קדוש ברוך הוא כאן עשה לנו, סימן. אל תזלזל בערבות, אם תזלזל בערבות לא יהיה לך דלת מינים. תחשבו טוב מה שאני אומר לכם, זה צריך להפחיד אותנו. הערבות כי הם מוכרים ילדים בהרבה מקומות, וזה לא קשר לדלת מינים. זה כתוב, במשנה לא אל תהיה בעד לכל אדם. לא רק זה, כל המצווה של הדלת מינים, אומר המדרש, יבואו אלו ויחפרו על אלו. כל המטרה של הדלת מינים, ללמד אותנו שעם ישראל צריך להיות מחובר. בפוליטיקה של ימינו קרה משהו אסון גדול. אבי יעזור את מחסט. מה? יעזור את מחסט. בפוליטיקה של ימינו קרה משהו, השנה. יש קבוצה של לולבים שחיברה אצלה את הערבות, היא שכחה את האתרוג בצד. גם זה. האתרוג הוא נמצא בצד, אבל צריך להיזהר, האתרוג צריך להיות תמיד יד הערבה. אם עוזבים את האתרוג, אז עוד יותר גרוע. צריך להסתכל שכל דבר זה ספר חינוך. הקדוש ברוך הוא נתן לנו מצוות לא רק לעשות סתם להחזיק בידיים, אלא ללמוד. בואו תלמדו השנה לימוד חדש. אני תמיד לומד מהערבה הפסולה, שזו סכנה גדולה לאדם מזלזל בערבות, אז הקדוש ברוך הוא מפיל אותו בפח. לא, זאת אומרת, לא שומר עליו שלא ייפול בפח, לא שחלילה הקדוש ברוך הוא לא יפיל בן אדם, אבל לא שומר עליו שלא ייקשר בערבה. Mm-hmm.
השנה אנחנו רואים ככה, מי שמתרחק מהאתרוג יותר גרוע. בפוליטיקה. בפוליטיקה, אלה שהיו לולבים, רצו לחבר את הערבות אליהם, חיברו את הערבות אליהם, אבל שכחו את האתרוג בצד. לגמרי בצד. הם ראו רק את הלולב, לא ראו את האתרוג. לא הבינו את חשיבות האתרוג. גם זה צריך להיות לנו לסמל ודוגמה. אמנם האתרוג הוא בצד, אבל צריכים תמיד לשים, לזכור שהערבה צריכה להיות ליד האתרוג. אם הערבה לא ליד האתרוג, זה לא טוב. אתם יודעים איך מחזיקים, מחזיקים את האתרוג ביד שמאל, והלולב ביד ימין, ואיפה נמצאת הערבה תמיד? הערבה נמצאת בין הלולב לאתרוג. אם אתה לא מחזיק את הלולב מהאתרוג ביחד, הערבה רק אתה מפסיד. זה מה שאני למדתי מהשנה, מההיסטוריה של השנה. לכן הקדוש ברוך הוא אמר, שים את זה באחד יד השני. אם לא, זה לא טוב. זה מה שקורה היום. הניתוק של דלת המינים בצורה שלא היה שנים שנים בניתוק כזה. השנה. רוצים להביא אתרוגים לצבא. זה, אני לא אכנס בפוליטיקה, אני מדבר מה קרה במציאות. במציאות קרה שחיברו את הערבות ללולב, וממילא הפסידו את האתרוגים. אי אפשר בלי האתרוג, ליד הערבה. אם אתה לא שם את האתרוג ליד הערבה, זה לא שווה כל החיבור שלך. כן, אבל גם בכל אופן לא צריך להיות נפרד, כן? האתרוג הוא נפרד, כי האתרוג צריך להיות לבד, אבל ביחד. נפרד או ביחד, שני הדברים צריכים להיות לבד. זאת אומרת, שאם הם רוצים לקחת אתרוגים לצבא, זה כמו להגיד אותם כולם ביחד עם זה, וזה לא קשה. זה אסור, זה לא הולך. זה לא קשה? לא קשה. גם זה לא קשה. זה בנפרד, זה ולחבר מתי שצריך. כן, אבל שניהם טעות. שניהם טעות. שניהם טעות. אתה מתרחק מהאתרוג זה לא טוב, ואתה קושר את האתרוג בפנים זה לא טוב. צריך ללמוד את הדלת מינים בתור ספר מוסר, לא רק בתור משהו טכני. אז אמרתי לכם שני דברים חשובים היום. אמרתי לכם מה זה ארבעת המינים, לפי עניות דעתי, ארבעה סוגים של הכוח של האדם מול כל היצורים האחרים, ואת כל הם צריך לעבוד את הקדוש ברוך הוא, כי אלוקים נתן לנו את זה בשביל שנעבוד אותו. לכן הוא נתן לנו כלים שלא נתן אותם לבעלי חיים. בעלי חיים לא צריכים את זה. בעלי חיים צריכים את לחיות. אז נתן להם כלים לחיות. למה הוא נתן מעבר לחיים? אסתטיקה זה לא שייך לחיים. ליהנות מריח טוב זה לא שייך לחיים. אפשר להסתפק בהרבה פחות אוכל. לא צריך את כל המינים של האוכל. הכל זה כדי שנרגיש את הקדוש ברוך הוא בכל מקום. טוב, זהו ההכנה שלנו היום ללמוד את ההלכות האלה. אם השם יעזור לי, אני לא אשכח להביא תמונות. קשה מאוד ללמוד את ההלכות האלה בתמונות. אני צריך להביא תמונות, יש לי ספרים של תמונות, לדלת המינים, ואני צריך להביא את זה בלי לדעת.